בואו תספרו לי קצת איך אתם אוכלים. לא מבין את זה, היא חושבת שאני שמן. אז הדיאטה שלכם הולכת להיות חריפה? אחד ברור ובוא. יש לנו משחק ראשון בסדרה. תן לי. יאללה, גולדסטופ. למה אני לבד, אלירז? ניסיתי, צביקה, תרגיע. לא מספיק מסרו לי. תמסור לי, אני אפקיע. שירה אחת, גול אחד. סיפרנו להם אתמול שהלכנו למדריכת כושר. זה הסיפור עצוב מאוד. היא אמרה שהיא תעשה איתנו דיאטות. לא. הנה, מה שאני אוכל עכשיו זה תפריט שהיא נתנה לי. שקרן. למה שקרן? תראה מה אני אוכל. לחמניה אתה אוכל? לא, זה סתם שמתי פה לג'קי. לא, זה סתם אחותי, של אחותי. זה של מי זה? זה גם לא שלי, זה של מקס. בכלל החביתה זה של סימי. לא, זה לא. הזיתים של ג'קי. העגבניה של אלירז. חמוד. הביצה לא רוצה. הנה, אני לא אוכל בכלל. הנה, מאסטרו. תהיו רגועים, חבר'ה. מפקיע שער בדקה ה-18. צביקה! פק! צביקה! פק! צביקה! פק! מה זה, בסלט של הקוטש מלפפונים חמוצים? אתה יכול לתת לי את זה? תהיה נחמד. קשה להיות נחמד. אני יודע, שמתי לב אתמול במשחק. כן? לא מסרת לי, לא כלום. אם אני מבשל לך גול, המינימום שבא לי לעשות, שתעשה זה, תבוא אליי. תן לי את הכיף הקטן. מה ביקשתי? אתה מבין מה העניין שלך, צביקה? אתה רואה מה זה? אם עשתה לי את המסירה. מי? אני לא... אכפת לך מי מסר לך. לא אכפת לי. אני מסרתי לך, מי מסר לך? זה אתה מסרת לי את זה? מה, לא ראית? אני לא ראיתי. לא, זה היה בטעות, הוא לא התכוון. תקשיב, תקשיב, יש לי כאבים בצלעות. מישהו נכנס בי, פה. בגול. בגול. יש לי כאבי תופת. אם אתה באמת רוצה לנצח, אתה צריך את הקבוצה כדי לנצח. עכשיו, אם אתה לא עם הקבוצה, אתה לא תנצח. אין לבד. אלירז. אחי. אתה עושה קפה? כן. לך גם כן? גם לך. גם גם למאסטרו? אנחנו נחשוב על זה. אני שותה רק נס קפה. יש נס קפה עם חלב? לא יודע. אלירז. אני לא יודע איך לעשות נס. אין קפה? עזוב, בוא, אני עושה ממאמה. מאמה, יחו בקונץ. כבר די, נו, די, רחמים. נכין רבק. זוועה, זבובים. אני לא זוכר אף פעם ככה בזבובים. די, שיביאו מכשיר לזבובים בחיית רבפייק. יש לי רעיון בן זונה. יש לך קקי? לא, עוד לא. שיהיה לך, תגיד לי. כן, אפשר שתחרבן. למה, אתה רוצה להוציא לו את זה? לא, שחרבן בתוך זה. וואלה פטנט, אחי, תאמין לי. אתה צריך למכור את זה לחום. אתה לא מכיר את זה? מה יש לזה? גנוב, שאתה שם כאילו, לא קקי שלנו, קקי שנגיד של גמלים. אתה עושה חור קטן, ונכנסים הרי. לא יוצאים, לא מוצאים את היציאה. נכנסים ולא מצליחים את היציאה, ואז הם טובים בתוך הקקה. נו, אז יאללה, תעשה איזה כלי כזה. איפה אני אביא קקי? צריך קקי של גמלים או משהו? קקי של כלבים. צריך לחפש קקי, אולי יש פה איזה קקי של כלב. באמת.
זה חרא של שיחה זה נהיה. ראית פה כלב, הסתובב במקרה? בוא נעביר וינגייט הזה נקי, לא ראיתי מקום יותר נקי מווינגייט. מה זה זה? לא ראיתי קקי אחד פה באזור. איפה נמצא פה קקה, תגיד לי? וואלה, יש פה קקי. זה קקי זה? זה לא קקי. קיצור, חייבים להשיג קקה. היי, קואץ'. אהלן, אהלן. בוקר טוב. גברת מרגוליס. מה קורה? שיהיה. מה הפוזה? מה הפוזה? אני פצוע מת. אתה פצוע? פצוע. הלאה, נשמות, פה, בוא, בוא. צחי. מה? אתה חצי רדוד, אתה צריך להיות בטירוף, בוא. אני בטירוף, מה? אני בטירוף מאז שבאתי. מנחם. הנה מנחם. סימי. מה? איפה צביקה? לא יודע. הוא לא היה איתנו מלמעלה? קפטן לא מתפקד כקפטן. בוא'נה, את האמת אני אגיד לך, אני לא יודע. אני... הוא יגיע עם שאטל. תן לי להיות עם זה, תן לי להיות עם זה בראש. אנחנו מגיעים להרבה אימונים בלי צביקה. אני לא יודע בכלל, צביקה וגולדסטאר? כאילו... זה מתחיל להיראות לא טוב. אנחנו מגיעים למגרש, כולם נמצאים כבר, אנחנו מחכים עוד כמה דקות שהוא יגיע. קדימה, חבר'ה, בואו, בואו. בואו, בן! האימון הזה הוא על מנת לשחרר אתכם, כי יש לנו כבר בפתח יום ראשון, יש לנו משחק חשוב. הנה הוא בא, תראה אותו. חברים, הקפטן הגיע. הוא חייב להיות המספר האחד, הוא חייב לעשות הכניסה ההוליוודית שלו. מה, צביקה? לא יודע, לא אמרתם שאתם הולכים. ישבת איתנו בחדר על ברשה. והלכתי לשתות, ופתאום אתם לא הייתם. צביקה, תשמע, צביקה, אתה לא יכול להיות יוצא מהכלל. אני לא. אתה כן. אנחנו פה הולכים, אתה איננו. לא ידעתי שהלכתם. איך אתה לא יודע? אז תגידו. אף אחד לא אמר לי. אני הייתי בחדר. לא אמרו לי. רגע, למה לא שלחו מישהו? הלכנו. ואתה מגיעים למגרש, אתה איננו. למה שאני אצטרך לדבר על זה? נכון. אני מתנהג אליך באמת כקפטן. נכון. להפך, אתה הראשון צריך לי. נכון. הוא אצלי בזכוכית מגדלת. אני לא יודע מה קדימה, מה אחורה. תראה איך זה נראה לה כמו מפית אוכל של ילד. בוא נעשה משחק. הלאה, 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 תנועה. צריך לעמוד בשער, כפרה. אני ארוג אותך, ג'קי! אל תעשה לי איזה ג'קי! הנה, על רמבק, ג'קי! זה לא פייר. אתה אומר שאתה חבר שלי. אתה גזרק, אתה יודע מה? אתה בא סתם לי גול. אתה רואה מי עומד בשער ואתה זמן לי גול. גול נפש. נראה, זה לי... וואי, צחי! צחי, אני ארוג אותך! שלומי ראש! שלומי ראש, אייש! לא, מה, אתה משתלבט, איזה משחק זה? קום! אני אקח לך מתרכז יותר טוב, בא איתך אתה. זום, יפה! שיט, I missed it, שיט! הלאה, קדימה! מקס, מקס, מקס! צחי! מקס! לך! מקס, מקס! טוב! צביקה, תן לילד שחק, צביקה! מקס, מקס! מקס, אתה לא תמסור בחיים? אם אתה רוצה כדור, תבוא להשיג אותו! טוב, ילד! מקס! קטן שמאלה, קטן! טוב! מקס, אלוהים אדירים, אני לך הביתה! טוב. דני, לך הביתה! רגע, צביקה, סליחה שאני מתערב. אתה צעקת עליו עכשיו שהוא לא מסר לך? הוא היה צריך לבעוט. אתה היית מוסר לו מפה? אתה היית מוסר לו? ארי, בסדר, כפרה. לא, די! אתה תענה לי רגע, צביקה! תסתכל לי בעיניים. אתה היית מוסר לו? אלוהים. אלוהים. אני רוצה להתרגז. תן! יד! איזה יד? ואתה גנובה? פנדל! שימי פנדל! שימי פנדל! אין יד! עמוד, תן לי את הכדור, תן לי. איפה הוא הולך? צביקה! איפה הוא? עזוב, צביקה, עזוב! יאללה, שימי פנדל! טוב! מה קרה? זה משחק? ריקוש! מה זה זה? זה קקי? נכון? שאני טועה.
חבר'ה! מצאתי קקה של כלב. אתה לא שם את זה אצלנו בג'קוזי עכשיו. אחי, קח מרחק ממני רק אם לא אכפת לך. חבל על הזמן, ביקוש, תכנס, תעשה תוש. התחלתם להסתלבד לו, שאני אבין. בשנייה אחת אני מוציא פה את המקלחון ואתם מלבנים. הוא תפס אותנו על חם. אז אני אומר לך, מאה, עוד פעם אני אשמע, מאחר אגב שאני אתהפך עליכם. למה? ככה, כי זה לא יפה. אני בן אדם ידוע ומכובד בחברה, ובעל עסק מתקדם ביבוא ושיווק. איזה עסק זה, רק תסכים? ג'קי, אמינות, איכות ושירות. עולם שלם על דף נייר. יפה. בבקשה. תראה, אני לא אשמע דברים אחרי הגב שלי, כי חבל. איפה כולם, חבר'ה? צביקי מלחין עכשיו. עוד הפעם צביקה? איפה הוא? צביקוש! בואי לספור עד שלוש כולם. צביקי! אחד, שתיים, שלוש. צביקה! צביקוש! צביקה! זה אחד כזה, אתה זורק אותו אתמול בבוקר. אתה חושב שבימים האלה הוא לא תחת זרוחית מגדלת? צביקה, קוץ' פייגנבאום is waiting for you. האסיפה רוצה להתחיל, אי אפשר בלעדיך. בוא. איזה אסיפה? לא, פה, בוא, כולם פה, מחכים לך. אני בא. אוקיי, מוטי. קוץ', הוא בדרך. הוא מחפש כניסה, כאילו. מה, צביקה מחפש כניסה? איך אתה יכול להעליל עליו ולהיות כאלה? לא מעליל עליו. בחייך, צחי. דבר נורמלי. עוד מעט תגיד שהוא חושב רק על עצמו. אה, צביקה, בדיוק דיברתי עליך טובות, בוא. צביקה, רוצה לשבת? כן. בבקשה. צביקה, אני פעם אחרונה מחכה. זה לא, לא יכול להיות מצב שכל הזמן אתה האחרון. איך אני אמור לדעת? אבל מכל התשעה, איך הם אמורים מהם לדעת? הם היו פה. אבל זה קורה כל הזמן, די. חבר'ה, הזמננו פה את... יש פה חלק שבטח מכירים, אולי כולם, את רוני מנה. רוני מנה, איש עסקים. רוני, בידול, אתה... מנה, הייתי יודע שאתה פה, הייתי בא שעה קודם. בדיוק אני מדבר עליך. פתאום רוני נכנס, הוא מגיע אליו. רוני לא היה מתואם כל כך. פשט, אה? רוני פה! רוני מנה, איש עסקים, מצא לנכון לבוא ולעשות צעדים מסוימים שאני אישית לא רוצה להגיד. יש לו את הפה שלו, הוא יסביר לכם הרבה יותר ברור. אני ראיתי אתכם משחקים גם אתמול. מנשתם קבוצה רצינית, קבוצה מקצוענית, ואני רוצה לשדרג אתכם הלאה ולהביא אתכם למקומות שלא הייתם בהם. בא איזה דוד, שיר להלאה. הוא איש עסקים שמתעסק בלשווק דברים, ולקנות שיט ולמכור שיט. אני רוצה שתגיעו למצב שבאירופה ידברו עליכם. אז הוא בא להסביר לנו שצריך לשווק את עצמנו ושרוצה לשווק אותנו לאירופה. אבל איך מגיעים לאירופה? קודם כל, צריך לשווק אתכם. צריך לדעת מי אתם. ואיך אנחנו עושים? אנחנו הולכים לקהל הכי טוב שיש בעולם. מה זה הקהל הכי טוב בעולם? ארסים. הקהל הכי טוב בעולם זה נשים. אני רוצה שאנחנו נמתג אתכם בכמה תחומים. נתחיל בלוחות שנה. לעשות לוח שנה בכיכובן. מי יקנה את האחר הזה? מי יקנה את זה? אני רוצה שבמכוני יופי יהיו... תהיה גולדסטאר, שחקנים של גולדסטאר. אני רוצה שכל בחורה תגיע, תהיה וואו, אני רוצה להיות איתו, אני רוצה לבוא למשחקים שלו. אני רוצה למצוא את הבן אדם שיקנה את העותק הזה, אני מוכן לשלם לו רק שיקנה את העותק הזה. כאילו, אתה רוצה לשים אותי על לוח שנה של נשים? פה זה סקסי. את האישה שמעבירה את הדף, מגיעה לחודש הזה ומקיעה לי על הפנים. יורדים עכשיו, הצלם מחכה לנו.
אני לא בונה על שום קמפיין, אף אחד לא ייתן לי קמפיין. קמפיין היחידי אולי שיכול להיות לתת לי, אולי זה לתרופות פסיכיאטריות, תרופות הרגעה, יכול להיות שזה כן, אין לי שום בעיה. אני יודע, משהו יצא, זה פרוזק חדש, אז זה בין זה, אתה יודע, איש עבר שיקום, לא יודע, לא בונה על שום קמפיין. אמרו לי שהתקעת הגול יפה. שתי גול, שני מגינים, ושוער בין הרגליים. מה אתה אומר? כן. טוב, אבל יש לך את המותר. לא, אני משחק. אני לא נגיד עם זה. שלום, חברים. שלום, שלום. זה מבין לכם את הצלם, עידו. הוא צלם נאמבר וואן. אני מבקש לעשות עבודה מקצועית. הם צריכים להיות הקבוצה מספר אחת במדינת ישראל. יאללה, חבר'ה. חבר'ה, תראו ותלמדו. כן, מה? לא, אלי, אתה לא מצא לי ככה בחיים. אני אראה איתך מכות רצח. נראה לך, תגיד אם אתה שפוי. חברים, שימו לב, קונוס מספר אחד יצא. הוא שם קונוס על הרוטוויילר. מי שיודע מה זה רוטוויילר, זה חיית התקפית. הצידה. אתה סקסי, אתה גבר. רגע, אתם מה לעשות עם הפנים? קשוח, עצוב, יפה. קשוח. שיא את הדוגמנות שבך. בדיוק. זה הקשוח? רגע, תן לי רגע. זה קשוח. זה קשוח. יפה אחר. תראו איזה תמונה יפה. פה בשער, כאילו. הסכימו לימון, שנה בלילה. צחי עשה הסכימו לימון. לא יודע איך הוא הגיע לזה. תסתכל אליי. צחי, זה לתמונה, לא צריך לאכול את כל הארטיק. צביקה לא ילך מפה עד לפה בלי השמשייה. שוכב באמצע העיגול. אבל הוא הולך. לא, הוא פה איתנו, הוא לא זוז. כפר עליך, רק תחזיק לו, הנה, פה. צביקה פיק עם שיער גולש וסקסי וחטוב וגבוה, שאת רואה אותו בלעד, אומרת, שמסה, שזה לא... שזה לא רוח רפאים, הדבר הזה. מרגיץ, אבל חיית, צריך לראות את הבוגר, זה מרגיץ, זה מבקלחן. כאילו, יש לך בזע על הראש. צביקה, בוא תהיה יותר באמצע. תגיד, אתה חושב שאני יכול לזוז אחרי הגול של אתמול? חבר'ה, אין עליי צל. עידו, עוד שמשייה, בבקשה, את השנייה. צביקה, אני צריך אותך הפוך. ככה. מה זאת אומרת? אני צריך שהראש תהיה פה, אני לא רואה אותך, אני רואה רק את זה, זה לא יפה. תסתובב רגע כבר, תגיד, מה קרה לך? היית קופץ על הבמה 200 שנה לעשות סיבוב קטן, אתה עושה לי... אתה יודע איזה ביטה קיבלתי אתמול? צלם נשמה. יש? זהו. זה צביקה לא במרכז העולם רק, זה צביקה במרכז הגלקסיה. אתה רוצה לשים גם את הידיים מאחורה, צביקה? לא. ומסביבו כדורים, כדורים שהם סמל לכוכבים ולמערכות שמש, ולא היה מספיק מקום בתמונה, כי בכלל הוא באמצע של הכל, של הכל, של כל הגלקסיות וכל היקומים שעדיין לא מצאנו. הרי זה צביקה, הוא באמצע. חוץ מאשר במגרש, שם הוא למעלה. יש, תודה רבה. ג'קי, אתה שומע? דיברתי עם הצלם. אוקיי. עכשיו לגבי, יש לו דאגה אחת לג'קי. בוא תספר לו אותה רק מה. אם אפשר, אתה רואה פה את השמחת חיים שיש עליי? השערות על החזה. אף לדלל. לדלל בפוטושופ, קצת נגיעות. אני בחיים לא חשבתי להוריד שערה מגופי. אני רק אגאה. אתה רוצה כאילו אחד אופק? תעשה אופק. תראה לי אופק. כך תראה אחד אופק. תן. עכשיו תראה לי אופק קצת שני. נסיך. ואחד מתעניין באמצע. כן, עכשיו מתעניין. בוא נגיד, אם הייתי הולך בלילה במקום חשוך, או קופתי בלילה שתיים מאחור בכיף, רק בגלל המבט. אה, את יפה. את כוכבת. את מצליחנית. כן. את סקס. את לוקחת קמפיין. כן. Okay, Mr. Riegler, are you ready? Your sister's ready. Run. הבאתי לך כדור במידותיך. במידותיי? תן לי מצלמה. All right, motherfucker. חייך? תביא אותו ככה בצד. בצד? כן, רגיל. יפה. My son, I'm gonna cut your nuts off when I get through with this. יפה. עוד מעט אני נופל, יא מניאק. טוב, קדימה, הלאה, למה? תסתכל אליי. נמצא עוד שאתה יודע? פתאום אתה שומע קללות. ראש טיפה למטה. עוד טיפה למטה? טוב. You got it, bitch! כל משפט זה קללה.
כאילו מילה כללה. ומה עם הביצה הימיני שלי נופל? מילה, מילה כללה כללה. חתיכת בן זונה אתה. את רואה אותו עדי נפש, בקושי רואים אותו. ג'קי, עכשיו להוריד את הבגדים? הוא לא בן אדם שאוהב לדבר. אורייט, איך יור סיסטר? וגם שהוא מדבר, הטון שלו נורא נמוך. אורייט, ביץ'. פשוט צריך להתאמץ, פשוט... פיסטוק חלה בקטן עם נגיעות של גרעין. That's what she said. How old למטה. היי. תודה רבה. There you go. You don't like it? Kiss my rectum. Yes? שלומי, אתה בסיס, שלומי. בקה, תחשוב. את מפלרטסט עם הכינור הגדול. טוב, עוד אחד. אליי, תסתכל עם העיניים אליי. יפה, או, זה מצויר. אריק, אריק קנטונה, קבל, רגע. הקמפיין בדרך אליי. עורך דין שם, עם מספר, איזה מספר? 17. 17, קבלו אותו. אבל אין אתה הולך? תראה אותו. זה לא שם פעם זה, אבל חזק, תוציא את הריבועים. אני יודע שזה לא מכובד בתור עורך דין, דרך אגב, לעשות את זה. אבל אני חושב ממילא שלהיות עורך דין זה לא מכובד. תחשוף כתף, אחי. מה מכובד? לעשוק יתומות ואלמנים, ולשקר בבית משפט, לזיין חייבים בהוצאה לפועל בכל מיני תרמיות, ולקחת את פרנסתם האחרונה. זה עולם עורך דין, ולהצטלם בבגד ים ובלייזר וצעים של הפועל, זה לא עולם עורך דין. אחד, שתיים, שלוש, תה. יאללה, תסתדרו רגע לפי גבעים שנייה. יאללה, חייכו, תהיו רציניים. תודה רבה. על הידיים, ידיים, תודה לקהל. איזה כיף, שישי. איזה כיף. מי מברך? מי שרוצה. שלומי, נראה לי. מי שרוצה, לא אכפת לי. יפה, לא, יש אווירה של שישי. שלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. אתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי אשר קידשנו במצוות אהבה וברצון חילנו זיכרון למעשה בראשית תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים שבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני ברוך שמו מקדש השבת יא יש פה משהו מעבר צחי, קיבלנו מתנה, אתה תקרא. לסימי ריגר וצחי נוי, שבת שלום, מצורפת במיוחד בשבילכם ארוחה ירוקה ודיאטטית ותאבון חם. בהצלחה נשמות, זה שלכם כפה. נו, בסדר, אתם תאכלו את זה, כאילו. ג'יזוס. יש שם וג'טבלס מודנים, ירקות מודנים, איך אומרים, מודנים? מודן? את יודעת מה אני מדבר בכלל? איכס, מגעיל. זה ראו. זה הדבר הכי גרוע יכול להיות, אבל מה יש? זה פשטדה וזה פשטד כפרה עם בשר. זה עוף ממולא באורס, זה מרק ירקות להוריד את האוכל, וזה סניח. חטאים, זה אף חרוש, תאכל? זה אורז עם בשר מבושל. היא הביאה לכם דברים צמחוניים. לא שומע. יש פה דברים לדיאטה. אני יודע. אני פשוט לא אכלתי כל היום, אז הייתי מוכרח לתפוס משהו, איזה נש קטן. אני רק רוצה לקחת אוכל משם. סימי! מה? אורז. כן. תפוח אדמה. כן. עוף ממולא. כן. בלינצ'ס עם בשר בפנים.
לא, עשו לי, זה... כן. קוגל. כן. עוד משהו שאני לא יודע לבטא אותו, אבל הוא עשוי מאורז. כן. היום אנחנו הולכים לעשות אימון מיוחד. יאללה, ג'קי! לא פחד, שיהיה פחד! אוקיי! יופי! שלום לכל החברים שלנו ביוטיוב. אתם רוצים לראות עוד פרקים מלאים? לחצו כאן.